איוש, טוב, אז עכשיו בואו נכניס כדורי שוקולד ביחד. טוב, אני אפתח את הביסקוויטים ואחזור לשם. טוב, אז אנחנו צריכים גם שקיות סנדוויץ' כאלה. טוב, אז שמתי ככה כי אני רוצה להכין הרבה, ושמים עוד 2 שכבות או 4 של שקיות שלא יהיה לנו מצב של חור או משהו. שמתי עוד שכבה, עכשיו השכבה שלי. אני אבא שלה, היא עושה כדורי שוקולד, אנחנו עושים גם שקשוקה, אז אני מזיז לה שלא צריך גם מכסה לעשות שקשוקה. טוב, אז עכשיו עוד שכבה, רגע. טוב, שמתי 3 שכבות, ועכשיו אני ממש לקחתי את זה למרק שאני אעשה עם זה, ואני אקשור את זה שנייה. טוב, יאללה, עכשיו אני ככה להוציא את כל העצבים. אני אחזור לכם כשאני אסיים. טוב, נוצר לי מצב שיש חור, ואני שמה עוד שקית. יאללה, אוקיי, אני אעשה ככה בכל הכוח את השקית, וככה אני גומיה. ואני אחזור לכם שזה יהיה מוכן. וואי, כבר הלכה לי היד וזה ככה. זה ממש, אבל בצד השני... את יודעת איך עושים כדורי שוקולד? זה ככה. שוקולד, אבל זה... וגם תוציאו קערה בינונית כזאתי. זה גדולה. זה בינונית, אז תזכרו בינונית. אם הכנתם ממש הרבה יותר מזה, אז כן, תיקחו את הקערית הגדולה. טוב, ואל תשכחו לקנות שוקולד חלבי, מריר, מה שאתם רוצים. אני קניתי למשל מריר. טוב, אז אני אסיים עם זה ואני אכניס את זה לתוך הקערה ואחזור לכם. אוקיי, אז סיימתי. סתכלו, הנה הצד הזה והנה הצד השני, מהמם. אני עכשיו אשים את זה פה, כי עומד להיגמר לי הזמן ואני אחזור לכם. טוב, אז הנה ככה יצא, ואמא שלי פה מכינה עוגות. ונוסיף את השוקולד. טוב, אז אני משתמשת בסיר כזה כדי להעמיס את השוקולד. טוב, אז הנה שברתי את השוקולד, שמתי קצת מים קרים, ואז זה על הגז, ואני אערבב את זה ואחזור לכם. טוב, אז הנה אני מערבבת ככה. ונראה לי חסר קצת שוקולד. ואני אשים. אז הנה עכשיו אני נותנת לזה קצת זמן. ובינתיים הנה השקשוקה שאבא שלי אמר. וזהו, אני אחזור לכם שזה יהיה מוכן, כי אין לי זמן ביוש. טוב, אז יש לי פה את השוקולד, אבל הוא ממש קשיח, צריך עוד זמן, אז אני אשים אותו. הנה, טוב, עומד לי, גמר לי הזמן, אז בואו לחלק 2. בואו לחלק 2.